בואו נראה את אי השוויון הזה, מדובר באי שוויון עם מערכת וגם. מה שצריך לעשות, אוקיי, זה מערכת וגם, אנחנו ניקח כל תנאי ונטפל בו בנפרד. ורק בסוף, אחרי שנסיק את המסקנות, אנחנו נחבר את שני התנאים. בואו ניקח את התנאי הראשון. x בריבוע מינוס 4x ועוד 4 גדול מ-0. מה שעושים דבר כזה זה פרבולה פשוט, לפתור, למצוא את השורשים ולסרטט אותה. פתרתי, יש לה שורש 1 והוא 2, זו פרבולה צוחקת, ולכן היא נראית ככה. הופ, נושקת ל-2, נושקת לציר x ב-2. עכשיו, מה יהיה השוויון אומר? הוא אומר, אני רוצה שהפרבולה הזאת תהיה גדולה מ-0. תגיד לי מתי היא גדולה מ-0. אז אני אומר לו, מתי היא גדולה מ-0? כאשר הגרף מעל ציר x. מתי הגרף מעל ציר x? אנחנו רואים שכל כולו מעל ציר x. חוץ מנקודה אחת שנמצאת על ציר x. וזה ב-2, x שווה 2. כלומר, עבור כל x שבעולם, הפרבולה הזאת תהיה גדולה מ-0. כן? רואים שהגרף תמיד מעל ציר x. חוץ מ-x שווה 2. ו-x שווה 2, הפרבולה היא 0. היות ואי השוויון פה לא דורש גדול ושווה 0, אז אני אומר, תחום ההגדרה של ה-x הוא הכל חוץ מ-2. ורושמים את זה, x שונה מ-2. x לא שווה ל-2. אם היה לי פה גדול ושווה, אז הייתי רושם כל x. כן? גדול מעל ציר x, וגם שווה ל-0, אז זה היה כולל את x שווה 2. אבל פה לא דורשים שווה, רק גדול מ-0. גדול מ-0 זה הכל חוץ מאשר בנקודה הזו שבה הפרבולה תתאפס. אם אני אציב x שווה 2 בפרבולה, פה במשוואה, אז היא תתאפס. ולכן תנאי ראשון, x שונה מ-2. x לא שווה ל-2. זה תנאי ראשון. עכשיו נלך לתנאי השני. נתנו לנו שם x בריבוע מינוס 2x קטן ושווה, שימו לב שפה גם הוסיפו שווה, 3x מינוס 4. מה שעושים, להעביר אגפים, להעביר 3x לאגף שמאל ואת מינוס 4 לאגף שמאל, ומה שקיבלנו x בריבוע מינוס 5x ועוד 4 קטן שווה ל-0. נפתור וקיבלנו שני שורשים, 4 ו-1. סימנתי אותם 4 ו-1, זו פרבולה צוחקת ולכן נראית בצורה הזו. מה האי שוויון הזה? זה. מה הוא דורש? מה הוא מבקש? הוא אומר, תגיד לי עבור איזה x'ים הביטוי הזה יהיה קטן או שווה 0. אז קטן מ-0 זה מתחת ציר x. בואו נראה איכן הפרבולה מתחת ציר x. הנה בדיוק בקטע האדום. מתחת ציר x היא תהיה קטנה מ-0, שלילית. וזה קורה בתחום בין 4 ל-1. ולכן אנחנו נרשום x קטן מ-4 גדול מ-1. אלא מה? שבמקרה הזה גם ביקשו מאיתנו שווה ל-0. מתי הפרבולה הזו שווה ל-0? ב-x שווה 1 וב-x שווה 4. אז בתנאי אנחנו נרשום, לא רק נרשום x קטן מ-4 גדול מ-1, אלא גם נוסיף שווה ל-4 שווה 1. הנה, זה x קטן מ-4 גדול מ-1, זה התחום שמתחת ציר x, והוספנו גם שווה, ששם גם הביטוי שווה 0. עכשיו מה שעושים, פשוט לקחת את שני התנאים ולחבר אותם יחד. אנחנו בונים פה ציר מספרים, נרשום פה את 2, שזה היה הפתרון של תנאי ראשון, נרשום 1 ו-4, כן? ונחבר את התנאים. עכשיו בואו נראה. תנאי ראשון אמר הכל, כל x חוץ מ-2. אז מה עשיתי? עשיתי מעל 2 עיגול ריק. ופה עשיתי, כולל את כל ה-x'ים, חץ שמאלה, חץ ימינה, חוץ מ-2. ב-2 יש לי עיגול ריק. ותנאי שני מה אמר? בין 1 ל-4. אז עשיתי קו בין 4 ל-1. עכשיו רוצים, היות וזה מערכת וגם, רוצים ששני התנאים יתקיימו יחד. מתי שני התנאים מתקיימים יחד? כאשר אנחנו נראה קו מעל קו. למשל, בחלק הזה אנחנו רואים רק קו אחד, הקו של תנאי ראשון. מתחתיו לא רואים קו. כלומר, תנאי שני פה לא מתקיים, רק תנאי ראשון. פה למשל רואים קו בתנאי הראשון, יורדים למטה, אין פה קו. אז פה רק בתחום הזה, ב-x גדול מ-4, רק תנאי ראשון מתקיים, תנאי שני לא מתקיים. שני התנאים מתקיימים, אנחנו רואים פה, כאשר יש קו מעל קו, וזה קיים
בין 4 ל-1. אז x קטן מ-4 גדול מ-1, רק מה? צריך להוסיף את התנאי שונה מ-2, כי זה הכל, כל המספרים בין 4 ל-1 מקיימים את התנאי, חוץ מהמגבלה שתנאי ראשון מגביל אותנו, שאומר x שונה מ-2. עכשיו תראו, אפשר לכתוב את זה, את התשובה אפשר לכתוב בשתי דרכים. אפשר לרשום אותה ככה. x קטן מ-4, קטן ושווה 4, כי פה במקרה הזה דרשו גם שווה 4, קטן שווה 4, גדול מ-2, או x קטן מ-2 גדול מ-1, גדול שווה 1, זה דרך כתיבה אחת. דרך כתיבה אחרת, לכתוב x קטן שווה 4, גדול שווה 1, ולהוסיף לידו x שונה מ-2. הנה, בכתיבה הזו. x קטן שווה 4, גדול מ-2, x קטן מ-2, גדול מ-1. ככה אני הגדרתי את התחום בין 4 ל-1 חוץ מ-2. או לכתוב כל התחום בין 4 ל-1 חוץ מ-2. בצורה הזו, בין 4 ל-1, וש-x יהיה שונה מ-2. זה הכל, זה הפתרון לשאלה הזו. אתם מוזמנים להיכנס לאתר, לצפות בעוד פתרונות. להתראות.